בעזרת השם, בשבוע הבא נתחיל את השיעור ב-10. נקדים את זה קצת. שיעור ב-9. שיעור ב-9. השירים התחילו ב-9 והשיעור ב-10. נמשיך עם המעשה במעשה משיבת הקפצנים. ועכשיו אנחנו צריכים להתחיל את המעשה של היום החמישי. וכל מי שלא מכיר את הסיפור, נזכיר בקצרה את המהלך הכללי של הסיפור. יש חתונה, זה החתונה הכי קדושה בעולם, זה החתן והכלה, זה, ובכל יום, בשבע הברכות, בשבוע ימים שאחרי החתונה, בכל יום היה בעל החתונה, קפצן, שהזוג, החתן והכלה, הכירו את הקפצנים. היו בסך הכל שבעה קפצנים, שאת השבעה קפצנים האלה, החתן והכלה פגשו שהם היו קטנים. בשעה שהם היו ביער, והם היו קטנים, הקפצנים האלה באו ועזרו להם. ועכשיו עברו הרבה שנים מאז שהם ראו אותם, והם התחתנו. עכשיו החתן והכלה זה החתונה שלהם. ובכל יום, מהשבע ברכות, מהשבעה ימים של השמחה, של השבע ברכות, כל יום הם נזכרים בקפצן אחר, וכשהם נזכרים הם מתגעגעים מאוד, וכוספים ובוכים, איך נביא לפה את הקפצן? ביום הראשון את הקפצן הראשון, ביום השני את הקפצן השני, ומהכיסופים שלהם, הקפצנים מגיעים. ביום החמישי, עכשיו זה היום החמישי של החתונה, אז הם מתגעגעים לקפצן החמישי. אז רבנו אומר, ובתוך כך, שהיו מתגעגעים ובוכים, איך נביא לכאן את הקפצן? היה בא הקפצן, ומתחיל לספר להם סיפור. וכל אחד מהסיפורים של הקפצנים מקובל בברסלב, מקובל שזה התורה הגבוהה ביותר שיש לנו מרבי נחמן. יותר מכל הליקוטי מוהר"ן, יותר מכל השיחות והסיפורים שסיפר ולימד אותנו רבנו, אז הסיפורים של הקפצנים, בזה מסתתר התורה הגבוהה ביותר. ויש, עכשיו אנחנו בסיפור של הקפצן החמישי, וכמו שאמרנו יש שבעה קפצנים. עד כמה סיפר לנו רבנו, עד הקפצן השישי. את הקפצן השביעי, זה נקרא הקפצן, בלי הרגליים, כבר לא סיפר לנו רבנו את זה, מכיוון שרבנו אמר, זה כבר אי אפשר לספר, אלא משיח צדקנו, הוא ישלים לנו את המעשה של הקפצן בלי הרגליים. אז אנחנו צריכים להזדרז, יש לנו עוד שתי קפצנים ללמוד, צריך להזדרז מאוד, שלא יהיה מצב, שהמשיח יבוא יתחיל לספר את הקפצן השביעי ועוד לא גמרנו את הקפצן השישי. אז אם נספיק היום נלמד את שתי הקפצנים, כי יכול להיות שמחר בבוקר כבר יהיה שיעור של הקפצן השביעי בבית המקדש. אז כל רגע ורגע אנחנו מחכים, אז אנחנו בעזרת השם נזדרז. אז הקפצן החמישי, היו מתגעגעים ואומרים איך לוקחים לכאן את הקפצן החמישי שהוא נקרא קפצן בעל החטוטרת, כוונה שהוא גיבן. ובתוך כך שהיו מתגעגעים אליו, אמר, הנני, הנה באתי על החתונה. ונפל עליהם וחיבק ונשק אותם. ואמר להם, בהתחלה ברכתי אתכם שתהיו כמוני. ועתה אני נותן לכם את זה במתנה, שתהיו כמוני. ואין אני בעל חטוטרת, כוונה, אין אני גיבן כלל. רק אדרבה, יש לי כתפיים מאוד רחבות. והכתפיים שלי הם בבחינת מועט המחזיק את המרובה. הנקודה הראשונה זה שנתבונן בה קצת, מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, בהתחלה ברכתי אתכם שתהיו כמוני, ועכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. מה זה בהתחלה? הזכרנו שהחתן והכלה היו ילדים קטנים ביער, והיו במצבים קשים, בא החתן, בא הקפצן, וברך אותם, הוא אמר להם, אני מברך אתכם שתהיו כמוני. זה היה בפעם הראשונה שהוא פגש אותם. עכשיו שזה הפעם השנייה, הוא אומר להם, בפעם הראשונה בירכתי אתכם שתהיו כמוני. עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. אנחנו, אם נתבונן, נשים לב. יש פה שתי פגישות עם הקפצן, ויש הבדל בברכה או בנתינה של הקפצן. בפעם הראשונה הקפצן מברך אותם, ואומר להם, אני מברך אתכם שתהיו כמוני. אבל עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. זה לא אותו דבר כמו בפעם הראשונה. והפעם הראשונה הוא רק ברך אותם. עכשיו הוא נותן להם את זה במתנה גמורה שתהיו כמוני. וכמו שאנחנו יודעים, כל מילה וכל מושג בסיפורי מעשיות, הדרך של רבנו היה לרמוז לנו
נקודות ויסודות מאוד מאוד עמוקים בדבר הזה. ופה רבנו מלמד אותנו נקודה מאוד עמוקה. מה הכוונה תהיו כמוני? מה הכוונה, בהתחלה אני מברך אתכם שתהיו כמוני, עכשיו אני אתן לכם את זה במתנה. רבנו רומז פה על יסוד מאוד עמוק שמובא הרבה בספרי, בכתבי רבנו הארי הקדוש. שאנחנו, אחת העבודות הגדולות ביותר של כל אחד מאיתנו, של עם ישראל בכלליות, בעולם הזה, זה לדעת איך להתקרב לצדיקים, לצדיקים מאוד גדולים. כי עצם ההתקרבות לצדיקים, זה עצמו פעולה פועל, פעולה רוחנית מאוד מאוד גדולה. מדוע? מסביר רבנו הארי הקדוש בספר שנקרא שער הגלגולים, אומר, האדם בעולם הזה במלחמות מאוד גדולות. מלחמות רוחניות, מלחמות נפשיות מאוד גדולות. אם אנחנו נתבונן על עצמנו, אנחנו נראה הרבה פעמים שאנחנו כמו נמצאים, פעם אנחנו רוצים להיות הכי טובים, ופעם אנחנו נזרקים לצד השני, והקושי של האמת, לברר את האמת, להגיע לנקודת האמת בעולם הזה, זה מאוד מאוד קשה. מדוע? כי היצר הרע לא מפסיק. הוא החסיד ברסלב הראשון, הוא לא מתייאש, היצר הרע. יש זמנים שאדם מקלל אותו ומבזה אותו ומגרש אותו ואתה רואה שהוא הולך, אתה יוצא נגדו במלחמה, הוא הולך. אז בהתחלה אדם אומר ברוך השם התפטרתי ממנו, אבל זה לא ככה. מדוע? הוא הלך, לאן הוא הלך? הוא הלך למכון כושר, הוא עכשיו נח, הוא צובר כוחות, עוד מעט הוא יבוא אליך עם כוחות חדשים. זה כלל עד ביד משיח צדקנו, זה ככה הולך. אז כל פעם שמגרשים אותו, אז הוא אומר לא נורא, הוא לא מתייאש, קודם כל הוא קיבל את הנקודה שאין שום יוש בעולם כלל, הולך למכון כושר, עושה עוד תרגילים, חוזר אלינו עם כוחות חדשים. לכן המלחמה היא מאוד מאוד קשה, בפרט שחזל גילו לנו שעיקר המלחמה תהיה בדורות האלה, בדורות האחרונים. לכן אומר רבנו הארי הקדוש, האדם באמת לא יכול להסתדר לבדו בעולם הזה. הכוונה לא יכול להסתדר, לא הכוונה בענייני העולם, הכוונה ברוחניות. למצוא את דרך האמת ולהתמיד בה וללכת בה, זה כמעט בלתי אפשרי לגמרי שאדם יוכל להסתדר מבחינה רוחנית בעולם הזה. אומר רבנו הארי הקדוש, מה העזרה שהקדוש ברוך הוא מכין? כי הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו, ברוך השם לעולם לא עוזב אותנו. מה העזרה? אומר רבנו הארי הקדוש, שאחת הדרכים הכי גדולות בכלל ובפרט בדורות שלנו, זה עצם ההתקרבות לצדיקים. מדוע? כי ברגע שאנחנו מתקרבים לצדיקים גדולים, אז צריך לדעת, יש, כמו שאנחנו רואים בעולם שלנו, שתי חברים נפגשים, מכירים אחד את השני, ויש ביניהם קשר טוב, נוצר חיבור נפשי בין אנשים, וכמה שני אנשים יכולים לתת זה לזה, אם הם באים עם כוונות טובות, עם אהבה אמיתית, ומידות טובות, אז כמה אדם יכול לקבל, כמה התחזקות, כמה כוח, והרבה פעמים דעת ועצה, הוא יכול לקבל מחבר טוב. מה, איך זה פועל? זה פועל על ידי התקרבות הלבבות. רבנו, יש תורה בלקוטי מוהר"ן, תורה נ"ט, רבנו אומר ששני אנשים נפגשים זה עם זה, נעשה מסילות בלבבם. הנפש של כל אחד מאירה לשני. אז לכן, אם פוגשים חברים טובים, זה מאוד עוזר. מדוע? כי הם מעבירים את הטוב שלהם. וחלילה, אם הולכים עם אנשים לא טובים, זה מאוד מאוד מסוכן. כי הרע שלהם עובר במסילות. זה צריך לדעת, ברגע שמתחברים עם מישהו, מיד נעשה, רבנו קורא לזה, מסילות בלבבם. זה כמו דרך, נעשית בין שתי הלבבות, ומשפיעים את ההערה הפנימית אחד לשני. לכן ברגע שמתקרבים לבן אדם חיובי וטוב, מיד הנשמה שלו משפיעה טוב. אם מתקרבים לאדם שלילי, מיד הנשמה שלו משפיעה דברים שליליים. זה בין אדם לחברו. אומר רבנו הארי הקדוש, ובשעה שאדם זוכה להתקרב לצדיקים מאוד מאוד גדולים, וצדיקים מאוד גדולים הם בבחינת שהוא כבר כולו טוב. כי מה זה צדיק? צדיק זה אדם שתיקן את כל המידות שלו. תיקן את המידות שלו, תיקן את התאוות שלו. לכן, ככל שהצדיק הוא יותר גדול, הוא בבחינת כולו טוב. אנחנו מתקרבים אל הצדיקים, שם רבנו הארי הקדוש מחדש חידוש גדול מאוד. הוא אומר, וזה לא רק צדיקים, שלא נחשוב שזה רק צדיקים חיים, אלא גם צדיקים אחרי פטירתם, הצדיק אחרי פטירתו נקרא חי, והזוהר הקדוש אומר שעד רבה, אחרי פטירת הצדיק הוא מאיר יותר מאשר בחייו,
לכן כשאנחנו מתקרבים לצדיקים, אומר רבנו אורי הקדוש, מיד נעשה מסילות בלבבם, והנשמה של הצדיק מתחילה להעיר לנו. ואומר רבנו אורי הקדוש, אומר בשאר הגלגולים, וכמעט בלתי אפשרי בדורות האחרונים ללכת בדרך נכונה, בדרך אמת, בלי הסיוע הזה. ועד כמה הם משפיעים לנו, צריך לדעת, לפי האמת ההשפעה שלהם היא עצומה עלינו, מאוד מאוד גדולה, רק אנחנו לא רואים את זה בעיניים. לכן זה לפעמים מבלבל, לפעמים מבלבל אותנו, כי אנחנו לא רואים את זה בעיניים. אבל צריך לדעת שההשפעה היא מאוד מאוד גדולה. השבוע מישהו הראה לי מעשה שכתוב בספר של אחד מהצדיקים הגדולים לפני כמאה, קצת יותר מ-100 שנה, רבי אליהו מני. רבי אליהו מני, הוא כותב את הסיפור הזה בספרו. באחד הספרים שלו הוא מביא את זה במבוא של הספר. מספר רבי אליהו מני, הוא היה הרב של חברון, הוא גם היה הרבו של הבן איש חי. אם הוא היה הרבו של הבן איש חי, אז אנחנו קצת יכולים להבין עד כמה הוא היה אדם גדול. הוא מספר שיום אחד הוא ישב ולמד, הוא למד קבלה עם חברותה שלו, שגם היה אדם מאוד גדול, קראו לו הרב עיני, גם היה אחד מהגדולים, הם ישבו ביחד, והם למדו בספר שנקרא דברי שלום. דברי שלום, ספר שחיבר הנכד של הרשש. אז הוא מספר שם, הוא למד בדברי שלום. תוך כדי הלימוד, רבי אליהו מני אומר לחברותה שלו, אומר לו, הדברי שלום לא הבין את הסבא שלו, לא הבין את הרשש. באותו רגע שהוא אמר את המילים האלה, כך הוא כותב, מאותו רגע השתתק לו, לא יכל לדבר. נעלם ממנו כוח הדיבור. אחר כך ראו שהוא, כמה דקות הוא שתק, אחר כך ראו שהוא מתאמץ לדבר, ואז לאט לאט התחיל לשמע מילים, ושמעו שהוא עושה וידוי. רבי אליהו מני, עושה וידוי. הכוונה מתחרט. עושה, מבקש סליחה ומכילה, שהוא ככה דיבר, שהדיבור שלום, אחרי רבע שעה של המציאות הזאת, חזר לו כוח הדיבור, חזר למציאות שלו. כך הוא כותב. שאל אותו, החברותה שלו, הרב עיני, שאל אותו, מה קרה? מה קרה לך? אמר לו, ככה אמר לו. אמר לו, כשאנחנו למדנו את הדברי שלום, הרשש עמד פה. הרשש עמד לידינו, לא ראינו אותו. ברגע שאמרתי שהנכד שלו לא הבין אותו, מיד הוא הקפיד עליי. הוא אמר לי, הוא אומר, הוא התגלה אליי, והוא אמר לי, לא הנכד שלי לא הבין אותי, אתה לא מבין לא אותי ולא את הנכד שלי. ומיד, בגלל ההקפדה שלו, נלקח ממני כוח הדיבור. הוא אומר, כל כך נבלתי, עשיתי מיד תשובה, אז בחלו לי, סלחו לי על הדבר הזה. אז אומר שמה, בהמשך לזה, אומר רבי אליהו מני, אומר, ודע, שכל פעם שאדם לומד בדרך אמת, מה זה בדרך אמת? במידות טובות. הוא רוצה רק להתקרב לקדוש ברוך הוא, לא לומד בשביל עכשיו שיגידו שהוא הכי חכם בדור, אלא הוא רוצה, הוא לומד בשביל להתקרב, לדעת את האמת ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר רבי אליהו מני, ותדע לך, ברגע שאתה לומד בדרך כזאת, הצדיק שאתה לומד מספרו נמצא לידך. אנחנו לא רואים את זה בעיניים, אבל צריך לדעת, זה קיים, הדבר הזה קיים. אז לכן, אומר רבי נערי הקדוש, אומר, כמה גדול העניין הזה של להתקרב לצדיקים, שהנשמה של הצדיק היא מהירה לנו. ברגע שהיא מהירה לנו, האדם מקבל כוחות רוחניים, ואז הוא יכול באמת לעמוד בניסיונות. זה גם כוח רוחני, וזה לא רק כוח רוחני, זה גם דעת. אדם מתחיל לקבל דעת אחרת. אדם שמתקרב לרבנו, נוסע לרבנו, נוסע לרבי שמעון, ומשתדל, בא עם רצונות לחזור בתשובה, לאט לאט לא שמים לב לזה, כי כך זה נקרא שכל דבר טוב בא בהיסח הדעת. גמרא אומרת, משיח בא בהיסח הדעת, הגאולה באה בהיסח הדעת. לא שמים לב לזה, אבל לאט לאט האדם, הנשמה של האדם משתנית לגמרי. פתאום האדם מקבל משקפיים אחרות בכלל להסתכל על החיים, הוא מקבל דעת אחרת, בלי לשים לב, והרואים אחרי כמה שנים, פתאום נברא פה בן אדם אחר לגמרי. כל זה ההשפעה של הנשמה של הצדיק שמשפיעה לנו. אבל אומר רבנו, פה רבנו מלמד לנו יסוד מאוד גדול. יש שני שלבים בהתקרבות לצדיק. רבנו קורא לזה שהקפצנים, זה הצדיקים האמיתיים, הקפצן אמר להם, בהתחלה ברכתי אתכם שתהיו כמוני. עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. מה הכוונה? בהתחלה זה הכוונה 10, 15, עד 30, 40 שנה. זה ההתחלה. זה הכוונה ההתחלה. הצדיק מברך אותנו. הברכה, הכוונה רבנו מתכוון, זה מדרגה של השפעה של הנשמה של הצדיק שמשפיעה עלינו. אנחנו מקבלים דברים מאוד טובים, אבל מקבלים הרבה כוח, הרבה דעת, הרבה עצות, אבל עדיין זה לא בשלמות.
עדיין אנחנו נשארים בתוך המלחמות של העולם. זה עוזר לנו מאוד במלחמות של העולם הזה, אבל זה לא פותר אותנו מהמלחמות. אנחנו עדיין בתוך המלחמות, אבל עם עזרה, עם סיוע. אומר רבנו, אבל תדע, שאדם שיזכה להתמיד וללכת ולהילחם את המלחמות, את המלחמות הרוחניות, שזה בעיקר העבודה של המידות, להתגבר על תאוות מיותרות של העולם הזה, לראות מה הוא יכול להתחזק כל אחד לפי בחינתו, בתורה ובמצוות, וללכת בעצות של הצדיק, יש שלב, זה מה שרבנו מגלה לנו, יש שלב שהצדיקים, הצדיק האמיתי אומר לאדם, עד עכשיו כל ההשפעה שהשפעתי עליך היה בגדר ובמדרגה של ברכה. עכשיו אני אתן לך את זה במתנה גמורה שתהיה כמוני. מה הכוונה מתנה גמורה? זה מדרגה של שפע חדש לגמרי שאדם מקבל מהנשמה של הצדיק. ופתאום האדם הופך להיות בן אדם אחר לגמרי. רבנו אומר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. היום בדור שלנו שואלים הרבה את השאלה, כמוני ממש, אנחנו יכולים להיות כמו רבי נחמן, עם כל מה שעובר עלינו ועבר עלינו ועתיד לעבור עלינו, אז אנחנו יכולים להיות כמו רבי נחמן? אז באמת צריך לדעת, אנחנו לא אמרנו שאנחנו יכולים להיות כמוהו. אנחנו יכולים לעשות את עצמנו כמוהו. הוא אמר לנו שהוא יכול לעשות אותנו כמוהו. זה כוח של הצדיק. אומר רבנו אר"י הקדוש, שבשעה שאדם מתמיד והולך, יבוא יום שאדם יהיה ממש במדרגת הצדיק. פתאום הוא יקבל את הנשמה של הצדיק. זה מה שאומר להם הקפצן, בהתחלה ברכתי אתכם. זה ה-20 שנה הראשונות, אולי 30 שנה הראשונות שאדם מתקרב לצדיק. אדם שמתמיד בזה, בשלב מסוים, ממש יהיה במדרגת הצדיק. וצריך לדעת, זה לא תלוי בנו, מה שתלוי בנו, שאנחנו ממש מתחילים להתחזק, ללכת בדרך של רבנו. יום אחד, שזה חשבון שאנחנו לא יודעים מהו, של הקדוש ברוך הוא ושל הצדיק ביניהם, הצדיק נותן את זה במתנה לאדם. זה הדבר הראשון שהוא אומר להם, עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה. ועכשיו הוא אומר להם, ובאמת אתם חושבים שיש לי בעיה בכתפיים, בגב, אני גיבן, זה רק נדמה לכם. באמת הכתפיים שלי הם כתפיים גדולות מאוד, כנפיים רחבות מאוד, והם בבחינת מעט המוחזיק את המרובה. ואומר להם, ועכשיו אני אספר לכם סיפור שממנו תראו שהמועט המחזיק את המרובה שלי גדול יותר מכל המיני מועט המחזיק את המרובה שיש בעולם. מספר להם הקפצן, הוא מספר את זה לחתן ולכלה ולאורחים, והוא אומר להם, פעם אחת היה שיחה וסיפור. כוונה, ישבנו כמה אנשים ביחד, התוועדנו ביחד, וכל האנשים שישבתי איתם ביחד היו מתפארים בבחינת מועט המחזיק את המרובה שלהם. וכל אחד סיפר מהו המועט המחזיק את המרובה. והיה אחד שאמר, המועט המחזיק את המרובה שלי הוא שיש לי חתיכת מדינה, ככה רבנו, הכוונה שטח קרקע. ואני בקרקע הזה מגדל פירות. והפירות שאני מגדל, כמות הפירות שיוצאת כל שנה מהקרקע שלי, זה הרבה הרבה יותר פירות, הרבה הרבה יותר פירות ממה ששטח קרקע כזה יכול להוציא. בשביל להוציא כל כך הרבה פירות, זה צריך להיות פי אלף בשטח של הקרקע. אז הוא אמר להם, זה המועט המחזיק את המרובה שלי, שיש לי שטח קרקע קטן יחסית, והוא מוציא פירות של שטח אדמה הרבה הרבה יותר גדול. לאחר מכן, אמר מישהו, ולי יש פרדס, ובפרדס שלי גם יש פירות, ובאים לשם כל מיני בני אדם אל הפרדס שלי. והפרדס הוא מאוד נאה, ובקיץ נוסעים לשם הרבה מאוד אנשים. וכל כך הרבה אנשים נכנסים לפרדס, ומבלים את הקיץ בפרדס הזה, שהפרדס הזה לא יכול, על פי הטבע, להכיל כל כך הרבה אנשים. הוא יכול להכיל 100 אנשים, אבל כל שנה מגיעים לי 100,000 אנשים, וכולם מסתדרים בפרדס. אמר, זה המועט המחזיק את המרובה שלי. והשלישי אמר, והדיבור שלי הוא מועט המחזיק את המרובה. מה הכוונה? הוא אמר, כי אני נקרא בעל סוד אצל מלך אחד, מלך גדול מאוד. כוונה שיש לי קשר אישי איתו. והמלך הזה, הרבה מאוד אנשים רוצים לבוא ולדבר עם המלך. כל אחד לספר לו את הבעיות, או להודות למלך, או לבקש ממנו בקשות. כולם רוצים לדבר עם המלך. הוא אמר, אבל המלך לא יכול לקבל כל כך הרבה אנשים. יש מיליונים של אנשים. איך הוא יכול לקבל מיליונים של אנשים? אז אני שומע את האנשים,
אני שומע את כל הבקשות שלהם, את כל מה שהם רוצים להגיד למלך, ובכמה דיבורים קצרים אני מעביר למלך את כל הבקשות ואת כל מה שהם רוצים להגיד לו. נמצא שהמועט המחזיק את המרובה שלי, שאני בכמה מילים, בשיחה קצרה, מעביר למלך בקשות ושיחות של מיליונים של אנשים. זה נקרא המועט המחזיק את המרובה שלי. והרביעי אמר, והמועט המחזיק את המרובה שלי זה, שיש הרבה אנשים שמדברים עליי הרבה מאוד דברים לא טובים, מקטרגים עליי, בעלי לשון הרע, מלשינים עליי בכל מיני מקומות, ומה אני עושה? אני שותק. ובשתיקה שלי אני מבטל ומתרץ את כל הקושיות ואת כל הטענות שיש להם עליי. נמצא שהמועט המחזיק את המרובה שלי זה השתיקה שמחזיקה הרבה הרבה טענות שרוצים לפגוע בי. זה המועט המחזיק את המרובה שלי. והחמישי אמר, ולי יש מועט המחזיק את המרובה, כי יש אני אחד והוא סגי נאור. סגי נאור הכוונה עיוור. והאני הזה הוא מאוד מאוד גדול. אדם ענק. האני הזה. ואני, זה שמספר, אני אדם קטן, אני מוליך אותו. נמצא שהמועט המחזיק את המרובה שלי, שאני אדם קטן, ויכול להוליך אדם כזה גדול, שהוא אני. ואז אמרתי להם, עכשיו הקפצן אומר להם, ואמרתי לאנשים, אני שמעתי את כל המועט המחזיק את המרובה שלכם, ואני גם הבנתי למה אתם מתכוונים. אני הבנתי, ואני אסביר לכם כל סיפור וסיפור מה הכוונה שלו. הוא אמר, אבל מי המועט המחזיק את המרובה הכי גדול? זה זה שאמר שהוא מוליך את העני. וכל זה, הוא אומר להם בדרך רמז. הוא אומר, מי זה העני? העני הזה, זה סוד הירח וסוד השכינה. כי השכינה והירח נקראים דלת למגרמי. לכן הם עניים, שאין להם מעצמם שום דבר. השכינה זה אור רוחני, שכביכול אין לו מעצמו שום דבר. ואני מוליך ומתקד את כל תיקוני השכינה. זה הכוונה, אני מוליך את העני. לכן הוא אמר, וזה באמת מועט המחזיק את המרובה יותר מגדול משל כולם. עכשיו קצת נתבונן בעומק הדבר. המושג הזה שחוזר לכל אורך הסיפור, הקפצן עוד לא מספר את הסיפור שלו, הוא רק הכין אותם לספר את הסיפור של המועט המחזיק את המרובה שלו. אבל נתבונן קצת מה הכוונה מועט המחזיק את המרובה, כי זה היסוד שחוזר לכל אורך הסיפור של הקפצן החמישי. מובא ב ספרים הקדושים, בזוהר הקדוש ועוד ספרים קדושים, שהעבודה של האדם היהודי בעולם הזה זה לפעול פעולות רוחניות עד למעלה למעלה. וככל שהצדיקים זוכים למדרגה רוחנית יותר גבוהה, אז הם זוכים מהעולם הזה, מהמקום שבו הם נמצאים, מהצמצום שכל אחד נמצא, לפעול פעולות שמחזיקות את כל העולם. יש צדיקים שבתפילה שלהם יכול להיות שהם מתפללים בתוך חדר שהגודל שלו זה דל אדמות, 2 מטר על 2 מטר, אף אחד לא יודע את זה, אף אחד לא מכיר אותם, ובתפילה שלהם הם פועלים פעולות להחזיק את כל העולמות כולם. כל זה במה זה תלוי? הזוהר הקדוש אומר, זה תלוי במידת האמת והזיכוך של הצדיק. ככל שהצדיק זכה יותר לתקן את המידות שלו, לצאת מהתאוות המיותרות של העולם הזה, ולהיות כלול בתוך התורה, ואז ככל שהאדם יותר מזכך את מידותיו, כל פעולה שלו בעולם הזה משפיעה השפעות רוחניות מאוד מאוד גדולות. ויש צדיקים כאלה שפעלו על כל העולם כולו, בכל דיבור שלהם. ויש צדיקים כאלה שלא פעלו על כל העולם, אלא על כל הבריאה כולה. ויש צדיקים כאלה שפעלו לא על כל הבריאה, אלא על כל הבריאה לכל הדורות. עד כדי כך, התפילות, העבודה, התורה שהם גילו, מה שהם פעלו בעולם הזה, זה משפיע על כל הדורות ועל כל הבריאה. כתוב, אחד הדוגמאות, כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון עין, אומר, בשעה שיוסף היה בבית האסורים, היה עבד במצרים, אבל יוסף, צריך לזכור, 22 שנה מהמכירה עד שהוא פגש את האחים שלו. כל 22 שנה האלה, בוא ננסה לחשוב רגע, איזה חבר היה ליוסף להתחזק איתו, איזה דיבור של התחזקות, דיבור של אמונה. 22 שנה יוסף היה לבד בין הגויים. יהודי אחד לא היה עם יוסף כל 22 שנה. מגיל 17 עד גיל 39, מתוך 22 שנה, 13 שנה הוא היה גם עבד במצרים. כמו שאנחנו יודעים. כל השנים האלה ליוסף לא היה בן אדם אחד להתחזק איתו איזה דיבור של אמונה.
אז עם מי הוא דיבר? אז אומר המדרש, אז הוא דיבר עם השם. לא הייתה לו ברירה. הוא היה חייב לדבר. החבר היחידי שהיה לו, זה היה הקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר הקדוש, ההתחזקות הזאת של יוסף, שהייתה במצרים, בשעה שהוא היה לבד לגמרי, ועם כל האינסוף פיתויים, שאנחנו יודעים כמה ניסו לפתות אותו במצרים. עם כל זה, יוסף ברח מכל התאוות, ברח מכל הניסיונות שהיו לו, לאן הוא ברח? אל השם הוא ברח, הוא לא היה לו פיזית, גשמית לאן לברוח, הוא כל הזמן ברח לשם, לברוח לשם הכוונה לתפילה, לדיבורים, להתבודדות, לריקודים, כמו שכתוב במדרש, שהיה בבית האסורים, אז היה עושה שעה התבודדות כל יום, כי היה חסיד ברסלב, והיה עושה שעה ריקודים כל יום, ואחר כך היה עוד פעם מתבודד, כל היום הוא היה בורח אל הקדוש ברוך הוא. כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון עין, מה פעלה ההתחזקות הזאת של יוסף? אומר הזוהר הקדוש, יוסף הוא המשביר בעולמות הרוחניים והעליונים, בכל תנועה שלו, בכל דיבור שלו, בכל תפילה שלו. אומר הזוהר הקדוש, יוסף היה משפיע אין לעולמות הרוחניים, כל המלאכים היו מקבלים את השפע שלהם מהעבודה של יוסף, וגם העולם שלנו היה מקבל את השפע שלו מיוסף. זה דוגמה למועט המחזיק את המרובה. מי היה יכול לדעת שיוסף נמצא בבית האסורים, בשיא הביזיונות, בשיא השפלות, וכל העולמות עכשיו עומדים בעצם על ההתחזקות הזאת של יוסף. זה נקרא שהעולם שלנו זה עלמא דשיקרא. העולם שלנו זה העולם של הסתרה מאוד מאוד גדולה. אבל צריך לדעת, כשאדם מתחזק פה בעולם שלנו, איזה פעולות רוחניות עצומות זה פועל. יש ספר שנקרא לשל שבו והחלמה. יש לו כמה ספרים, זה היה הסבא של הרב אלישיב, היה לפני כ-120 שנה גדול המקובלים האשכנזים, והוא כותב באחד הספרים שלו, הוא כותב את זה על יעקב אבינו. יעקב אבינו היה, עבד אצל לבן. מה הוא היה אצל לבן? היה רועה צאן אצל לבן, היה הרבה לעסוק בעניינים של קדושה, לא היה לו זמן הרבה ללמוד תורה. מדוע? ביום הוא היה עובד, היה בא הביתה, מה היה לו בבית? 4 אנשים, וברוך השם, 11 ילדים. כל שנה נולד לו עוד ילד, ועוד ילד בכל השנים האלה. היה לו עבודה קשה ליעקב אבינו. ולא רק זה, היה בבית של לבן. מה זה הבית של לבן? הזוהר הקדוש אומר, הבית של לבן זה היה הבית הכי טמא בעולם. ובלעם זה הנכד של לבן. כל מה שבלעם קיבל זה הכל מלבן. אומר הזוהר הקדוש, שלבן, כל התאוות, כל התאומות של העולם היה בבית שלו. בבית הזה 20 שנה יעקב אבינו היה. ולא היה עכשיו בתוך תורה ובתוך ייחודים וכן הלאה. ודאי שמשהו יכל לעשה. אבל הוא היה צריך לעסוק הרבה מאוד במציאות של העולם הזה. ואומר הלשם, וקליפות התאומה סבבו אותו מכל עבר, כל רגע ורגע, כל 20 שנה שהיה שם. אבל בוודאי יעקב אבינו זה עמוד האמת, הבכיר שבערבות, ודאי שהוא כל מה שביכולתו לעשות, להחזיק באמונה ובדבקות עם הקדוש ברוך הוא עשה את כל זה. אומר הלשם, אחרי 20 שנה, הוא מסביר בעצם מאמר של הרבי נוערי, אומר אחרי 20 שנה, הקדוש ברוך הוא התגלה עליו בבית לבן ואמר לו, תדע לך, אתה תיקנת את כל העולמות, את כל הדורות אתה תיקנת, עד ביאת משיח צדקנו, איך תיקנת את זה? בהתחזקות שלך בבית לבן 20 שנה. אומר הלשם, גם יעקב אבינו לא שיער בדעתו שהוא פעל כאלה פעולות. הוא היה עכשיו, בבוקר היה צריך ללכת לראות הצון עד הערב, בערב היה בא, אז רחל, לאה, בילה, זלפה, כל פעם הוא צריך לתת תשומת לב, וילדים קטנים, הוא צריך עכשיו לחנך את ראובן, את שמעון, את לוי, את יהודה, הוא צריך לחנך אותם, יושב איתם, א' ב' וכן הלאה. מכיוון שהוא החזיק מעמד בדבקות, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, בתוך המציאות הזאת, אומר הלשם, גם יעקב אבינו לא ידע מה הוא פעל, עד שהקדוש ברוך הוא התגלה אליו, הוא אמר לו, תדע לך, תיקנת את כל העולמות, מי שורשם העליון ביותר, עד סוף העולם עשייה, וכל הדורות, שעד ביד משיח צדקנו, הכל יפעלו ומקבלים את החיות מהעבודה שלך בבית לבן. אומר הלשם, הרי לפני שיעקב אבינו היה בבית לבן, ולפני זה היה 14 שנה בישיבה של שם ועבר, כתוב במדרש, לא ישן כל 14 שנה. אומר הלשם, עם כל גדולת התורה שלמד יעקב אבינו בישיבה של שם ועבר 14 שנה,
לא יכל לפעול את הפעולה הזאת שהוא פעל בשעה שהוא היה בבית לבן. הוא פעל הרבה הרבה יותר בבית לבן, מדוע? מכיוון, הוא אומר בלשון הזאת, ואין לשער את גודל המעלה, גודל התיקון הנעשה, כשאדם נמצא בתוך מציאות של הסתרה, ומשם הוא מחזיק בקשר עם הקדוש ברוך הוא. בעולם הזה, מה אנחנו רואים? איך לבן ראה את יעקב אבינו? אתם יודעים איך לבן? הזוהר אומר, איך הוא ראה את יעקב אבינו? הוא אומר, יעקב אבינו זה, הוא בן אחותי. רבקה הייתה, אמא של יעקב הייתה אחות של לבן. אז זה בן אחותו. לבן הוא דוד של זה. הוא אומר, אני יודע, אני מכיר אותו. אני יודע מה הוא רוצה. הוא בא לפה, מה הוא ביקש ממני דבר ראשון? את הבת שלי. נתתי לו את הבת, נתתי לו את הבת הבכורה. איך שנגמר החתונה, מה הוא ביקש ממני? את הבת השנייה גם כן. אז אני מבין מה הוא רוצה. מה הוא כותב? שאחרי 14 שנה שיעקב אבינו היה שם, לבן בא אליו ואמר לו, נקבע עליי שכרך, למה תעבוד אותי בחינם? תגיד לי, מה השכר שלך? נקבע עליי שכר, תנקוב איזה שכר אתה רוצה על זה שאתה עובד, אתה רואה את הצון שלי. אומר הזוהר הקדוש, למה לבן פנה ליעקב בלשון נקבע עליי שכרך? למה לא אמר לי, תגיד לי, תקבע לי מה השכר, מה זה הלשון נקבע עליי שכרך? אומר הזוהר הקדוש, לבן בא אל יעקב אבינו ככה, בחיוך כזה, בקריצה כזאת, אומר לו, יעקב, אתה ואני יודעים מה אתה רוצה. אתה רוצה נקבות, יש לי הרבה. אני פה אחראי פה על כל, על כל הבנות שם פה בחרד. תגיד לי מה אתה רוצה, אני אביא לך. זה השכר שאתה רוצה. זאת אומרת, לבן מחזיק את יעקב כאיזה נואף. בתקופה הזאת, זה כתוב בזוהר הקדוש, בתקופה הזאת יעקב מתקן את כל העולמות. את כל העולמות מלמעלה עד למטה הוא מתקן, בתקופה הזאת שלבן אומר עליו, אני יודע מי זה האחיין שלי, זה בן אחותי, אני מכיר את המשפחה, זה במשפחה, זה נשאר במשפחה, זה הוא כמוני, כמוני כמו, זה אותו דבר, זה לא, שלא ישחק פה את תפקיד של איזה הצגה שהוא צדיק, אני רואה, הנה כבר 4 בנות לקח לי, אז עכשיו אני אביא לו, אני אתחיל להביא לו מבחוץ, אז כזה, כך לבן ראה את יעקב אבינו, אז זה בתוך כזה הסתרה, בכזה קליפות שהיו שם, יעקב אבינו החזיק בכזה קשר עם הקדוש ברוך הוא, אז אומר על השם, ועל זה הוא תיקן את כל העולמות. זה נקרא מועט המחזיק את המרובה. מועט המחזיק את המרובה זה, שהעבודה של הצדיקים, וכל יהודי בעולם הזה, שמתחזקים, כל אחד מתחזק, בעולם הזה אנחנו לא רואים את זה. זה ההסתרה של העולם. אבל פועלים, עד איכן פועלים, וכמה תיקונים נעשים על ידי התחזקות אחת, שאדם מתחזק בעולם הזה, אין לשער את גודל הדבר הזה. ובאמת למה הקדוש ברוך הוא לא מראה לנו את זה? כי אם הוא היה מראה לנו, לא היה לנו בחירה. כל היום היינו רק רצים להתחזק. אם אדם היה רואה, עשירית השנייה, מה פועל את התחזקות אחת שלו פה בעולם הזה, זה היה מבטל את הבחירה של האדם ל-120 שנה הקרובות. 120 שנה הקרובות האדם רק היה רץ להתחזק ברוחניות. זה מה שרבנו אומר, מועט המחזיק את המרובה. אומר רבנו, ובאמת יש מדרגות בדבר הזה, ככל שאדם זוכה להיות, לזכך את עצמו יותר. לזכך את עצמו הכוונה, בעיקר, קודם כל, הדבר הראשון זה לתקן את המידות. המידות הלא טובות. אם זה כעס, אם זה הקפדה, אם זה גאווה, כבוד. אחר כך התאוות המיותרות של העולם הזה. התורה לא אומרת לבן אדם אל תאכל, בסדר תאכל, אבל מתי צריך לאכול בכל סעודה 6 ניצלים ו3 כיכרות לחם? מה זה? היום אם אין 15 סלטים על השולחן אז לא מתחילים לאכול. זה לפני כמה זמן הייתי בבעיה של שלום בית, אז הוא אמר לי הבעל, אשתי באה בטענה שאין מספיק אוכל בשבת. אז קצת התפלאתי, אני יודע הם לא עניים הכי גדולים והיום זה לא כל כך. אז הוא אמר, ברגע שהצטמצמנו בממון, וירדנו מ-15 סלטים ל-9 סלטים על השולחן בשבת, זה כבר מצוקה נפשית בדור שלנו. זה כבר נקרא דור של עניים בדור שלנו. אז התורה לא אומרת לנו לא לקיים את מה שאנחנו צריכים, יש דברים שהתורה מצווה עלינו מהתאוות של העולם הזה, מהתאוות הגשמיות. עיקר זה המידה הנכונה של הדברים. העיקר שאדם ידע, יש כזה מושג שנקרא תיקון הברית. תיקון הברית זה תיקון היסוד, זה להתגבר על התאוות, בכלל על התאוות, בפרט על התאווה הידועה שזה תאוות ניאוף. מה זה התיקון הברית? מהו תיקון הברית? צריך לדעת שהתורה לא אומרת לנו שתיקון הברית זה להיות פרוש לגמרי. לא, בכלל לא. זה לא דרכה של תורה. כתוב, הזוהר הקדוש אומר,
שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו תפרוש לגמרי, המלאכים, כתוב בזוהר, המלאכים שאלו את הקדוש ברוך הוא, איך אתה אומר לבן אדם לפרוש וכל תיקונו של האדם בעולם הזה זה לא לפרוש? זו הייתה קושייה. אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, משה זה משהו אחר. משה זה עניין אחר לגמרי בעולם. אבל אלינו, הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו לא לאכול, לא לקיים את מצוות התורה שקשורות עם הגשמיות, הוא לא אומר לנו את זה. אז מה זה תיקון הברית? מה זה נקרא תיקון הברית? יש בזה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. התאווה של העולם הזה, הכוח של היצר הרע בתאווה של העולם הזה, מה הוא? הוא להגביר את זה באופן כזה שהתאווה שולטת ולא אנחנו שולטים על התאווה. זאת אומרת, כשאדם רוצה לשבת וניקח את זה בעניין האכילה, וכמובן שכל אחד מבין שזה הולך על כל הדברים. התורה לא אומרת לנו אל תאכל, אבל התורה אומרת לנו תאכל בדרך מסוימת, כמות מסוימת, לטובתנו, שנהיה בריאים מזה, לא שנאכל באופן כזה שנחלה מהדבר הזה. אתה צריך לאכול שניצל של 600 גרם כל ארוחת צהריים? תאכל. אבל מה קורה? שמתקרבים ל-550 גרם, זה היצר עכשיו נכנס בתוך הדבר הזה, ומעלה את הכמות ל-1200 גרם. פתאום אוכלים כמות כפולה. מה זה הדבר? מה זה הנקודה הזאת? זה נקרא פריצת הגבולות בתוך הנפש. היצר רוצה לפרוץ לנו את הגבולות, שלא יהיה לנו גבולות נכונים, מידה נכונה לכל דבר ודבר. מה המלחמה שלנו כנגד זה? יש כוח בלב האדם, בנפש האדם, יש כוח שנקרא כוח ההתאפקות. מה זה כוח ההתאפקות? כוח ההתאפקות זה לא לבטל את הצורך שלנו, לבטל את הצורך של האכילה, אלא כוח ההתאפקות משמעותו, אנחנו שולטים על דרך האכילה, ולא הדרך של האכילה שולטת עלינו. ואם אנחנו מחליטים, זה נקרא כוח ההתאפקות שבאדם, שאם אנחנו מחליטים שאנחנו יושבים לאכול, זה הכמות שאנחנו אוכלים, כי אנחנו מבינים, זה מה שבריא לנו, וזה מה שאנחנו באמת צריכים, וזה אוכל קשר ומברכים עליו, וזה מה שאנחנו אוכלים, אז ברגע שאנחנו מקיימים את זה, זה הדבר הכי נכון, זה נקרא תיקון הברית. מה הבעיה? מה עושה היצר הרע? היצר הרע, אכלת שניצל חצי קילו, עכשיו הוא שתי קילו, אחר כך אחת הקילו זה כבר שתי קילו, אחר כך ארבע קילו. כמובן שאנחנו אומרים בלשון נקייה, וכל אחד מבין שזה בעיקר הולך על התאווה הידועה, על התאוות ניוף. אז היצרה שם משגע את האדם לגמרי. צריך לדעת, כל התאוות ניוף זה שיגעון. היצרה ותאוות ניוף רוצה בן אדם יהודי משוגע. זה מה שזה עושה לבן אדם. זה מגביר בתוך האדם, פורץ לו את כל הגבולות, אדם לא יכול לשמור על העיניים, לא יכול לשמור על המחשבה, לא יכול לשמור על הנפש שלו. הנפש שלו מתחילה להשתולל. מה זה הכוח? מה זה ההתגברות? ההתגברות על הדבר, זה נקרא, יש כוח בנפש האדם, שזה נקרא כוח ההתאפקות. זאת אומרת, אני שולט על היצרים שלי, אני שולט על הרגשות שלי. לא הרגשות שלי והיצרים שלי שולטים עליי. זה כל התיקון שלנו בעולם הזה. וזה נקרא תיקון התאוות. שאדם שולט על עצמו, הוא מנהיג את עצמו. ככל שהאדם זוכה, וזה כל העבודה והמדרגה של הצדיקים הגדולים, שהם לא נותנים ליצר הרע, אפילו לא כחוט השערה להניג אותם. הם מנהיגים את עצמם. לא היצר הרע מנהיג אותם. וכוח היצר הרע הזה, איך הוא נכנס לתוך הנפש שלנו? בפריצת גבולות. הוא רוצה לפרוץ גבולות. נתת לו קצת, הלכת אחריו קצת באיזושהי תאווה, תראה, מחר בבוקר הוא ישגע אותך כל היום על הדבר הזה. אם אתה זכית קצת לשמור את העיניים, האדם קצת הלך אחרי התאווה, מחר, 3 ימים עכשיו, העיניים שלך התרוצצו בכל הרחוב. למה? זה פריצת גבולות. זה פריצת גדרות בתוך הנפש שלנו, הוא פורץ לנו את הגדרות. אבל ברגע שאנחנו, העבודה של הצדיקים הייתה תמיד, זה לשלוט על כוחות הנפש שלהם. זה למעשה כל התורה שלנו. כל התורה שלנו זה הנקודה הזאת. אבל בד בבד, אז בדור שלנו, מיד שואלים את השאלה, מה נעשה בדור שלנו, שזה אדם, איך אמר לי, צדיק גדול, אני לא רוצה להגיד בשמו, כולם מכירים אותו. אז הוא אמר לי, שיום אחד, זה היה לפני הרבה שנים, הוא אמר, החלטתי לשמור על העיניים, יהיה מה שלא יהיה, אני שומר על העיניים, הלכתי כל הזמן עם העיניים בקרקע. הוא אומר, אחרי 500 מטר, אני הולך עם העיניים בקרקע, הייתה תמונה לא צנועה על הקרקע. אז מה יעשה אדם? זה
אז דיברנו על זה, זה תוקף אותנו מכל הצדדים, מלמעלה, מלמטה, מכל הצדדים, זה משגע את האדם מכל הצדדים. לכן המצב הוא באמת לא פשוט. אמרנו קודם שאנחנו צריכים את ההדרכה של הצדיק. רבנו מלמד אותנו בזה יסוד מאוד גדול. רבנו מלמד אותנו בדבר הזה יסוד מאוד גדול. אנחנו חושבים שהצלחה או כישלון זה לפי המציאות שקרתה במעשה. זאת אומרת, אם עכשיו ניסית לשמור את העיניים, אם הצלחת ולא הסתכלת, זה נקרא הצלחה. אם הסתכלת, זה נקרא כישלון. וכך הדבר בכל דבר ודבר. רבנו בא ומלמד אותנו דבר מאוד עמוק. לא, זה לא כך. זה טעות. זה לא זה הסימן של ההצלחה והכישלון. אומר רבנו, כל עוד אתה נלחם, אתה מנצח. אפילו אם במעשה נכשלת, אבל נניח אדם אמר, אני ניקח דוגמה, כעס. אדם אמר, אני לא כועס בשום פנים באופן. בסדר, שמעו את זה בשמיים, גם עשה מחמל שמע את זה, ועוד כמה חברים שלו, ערבו לו אחרי הפינה, הגיע הרגע, זרקו אותו על הפנים עם ימידת הכעס. פתאום הוא כולו אש וגפרית, ברור השם, זה שהוא כעס עליו יצא בשן ועין. הוא צריך לברך הגובל שהוא יצא ממנו. יש כאלה מצבים, האדם. אז לכאורה, הנה, רצית לא לכעוס, כעס, אתה נכשלת. אומר רבנו, לא. לא, זה עדיין לא מה שנכשלת. איך לא? רציתי לא לכעוס. אומר רבנו, עיקר זה מה קורה 5 דקות אחרי שכעסת. מה זאת אומרת מה קורה? האם אתה מיואש ואתה אומר זהו אני אבוד, או שאתה קם על הרגליים ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, נכשלתי, אבל מיד עכשיו אני מתחיל מההתחלה, ואני רוצה לא לכעוס. אומר רבנו, תדע לך, ברגע שאמרת את הדיבור הזה, מיד הפכת את הכישלון להצלחה. כל עוד האדם נלחם ברצונות, בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, מיד האדם הופך את כל המציאות, את כל מה שעבר עליו, הוא הופך את זה לניצחון. מדוע? מה הסיבה? וכיוון שאמרנו, התיקון הוא בנייה לבנות את כוח ההתפקות. זה נקרא תיקון היסוד. שאנחנו בונים בתוכנו את הכוח, זה נקרא גם תיקון הגבורות. כוח ההתפקות זה תיקון הגבורות. אנחנו מתקנים בתוכנו את הגבורות ואת ההתפקות באופק הזה, שלאט לאט אנחנו שולטים על עצמנו ולא היצרה שבתוכנו שולט עלינו. כי צריך לדעת, הוא רוצה לשגע אותנו. כל אחד יכול לראות את זה בדור שלנו. מי שהולך אחרי התאוות, זה ממש, רבנו אמר, איפה הגן עדן אני לא יודע, אבל איפה הגנום אני יודע, פה בעולם הזה. אדם שהולך אחרי תאוות ליבו, הוא מסכן, זה בעולם הזה, הוא בגנום. אז אומר, רבנו מלמד אותנו, מגלה לנו יסוד מאוד גדול. כל רצון טוב, כל דיבור עם הקדוש ברוך הוא, כל השתדלות, אפילו אם לא הצלחת, אבל השתדלת, מה פעלת? בנית עוד חלק, עוד נדבך בכוח ההתאפקות. לא התוצאה והמעשה הם הבנייה, אלא מהי הבנייה? הרצון שלך וההשתדלות שלך. לכן, אם אדם עולה בדרך שהוא רוצה והוא משתדל, תדע לך, לא משנה מה קרה, לא משנה מה היה במעשה, קמת על הרגליים, אמרת לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להמשיך, באותו רגע עשית תיקונים עצומים. ואם לפעמים יש מצבים שמאוד מאוד קשים, מה זה, כזה כישלון, טוב, שמעתי שרבי נחמן מברסלב אומר, שאם אני קם על הרגליים, אני מתקן. אבל בוודאי הוא לא התכוון על המצב שאני עברתי. זה לא, על זה לא יכול להיות כזה דבר. יש כזה יצרה, שבא לאדם ואומר, נכון, זה אמת, אבל הוא לא התכוון למקום שאני, לכישלון כזה, מה שאני נכשלתי זה לא יכול להיות. הייתי השבוע, אתמול מישהו הראה לי, בספר שנקרא השם משמואל, היה אחד מהצדיקים הגדולים, אומר, הוא מביא מדרש, השם משמואל מביא מדרש, אומר, כתוב במדרש, אחרי שאחים מכרו את יוסף, אז כתוב במדרש, יעקב עוסק באבלו, הוא אבל על יוסף, יוסף עוסק בצערו, שמכרו אותו להיות עבד, ראובן עוסק בתשובתו, שהוא חזר בתשובה על כמה דברים, ויהודה, מה יהודה עושה? הולך לחפש אישה. ומה הקדוש ברוך הוא עושה? בורא אורו של משיח. ככה זה כתוב במדרש. כל אחד עוסק בעניינים שלו, והקדוש ברוך הוא בינתיים מביא את המשיח. אז אומר, השם משמואל, אומר, מה הסיבה שיהודה עכשיו הלך לחפש אישה? אתה רואה את אבא שלך אבל, אתה רואה שעכשיו כל המשפחה בהתמוטטות,
אז זה מה שעכשיו אתה הולך, זה מה שנשאר לך לעשות, תשתתף איתם. הוא לחפש אישה, אומר השם משמואל, וכך אומר, כך קיבלתי מריבוני מפשיסחה, היה אחד מהצדיקים הגדולים, היה רבו של הרבי מקוצק. אז הוא אומר כך, אומר, קיבלתי מריבוני מפשיסחה, שאמר שבשעה שמחרו את יוסף, ראו מה שזה גרם ליעקב אבינו, יהודה אמר, עיקר האחריות זה עליי. אני גרמתי לאבלות כזאת גדולה לאבא שלי. איבדתי את כל העולם הבא שלי, את כל הרוחניות שלי, כל המדרגות שלי איבדתי. עכשיו אני נמצא בשול תחתיות ממש. אמר יהודה, כך אומר ריבוני מפשיסחה, אמר יהודה, מה אני אעשה? מה אני אעשה? איבדתי את הכל. אני לוקח את המצווה הראשונה של התורה, ואני עכשיו נולדתי ואני מתחיל את הכל מההתחלה. הכל מההתחלה. אז, מה זה הכל מההתחלה? ההתחזקות הזאת שאני מתחיל את הכל מההתחלה, אז מה הוא הולך לחפש אישה? את מי הוא מצא? את תמר. מי נולד? פרץ. זה משיח צדקנו. כי בפרץ הייתה כבר נשמת המשיח, כתוב במדרש. מדרש רבא אומר שבפרץ הייתה נשמת המשיח. איך הוא זכה להביא את נשמת המשיח לעולם? בזה שהוא ראה שכל העולם שלו מתמוטט, הוא ראה התמוטטות. זהו, נכשלתי. אני גרמתי, צריך להבין שאנחנו, ברוך השם, אדם מרגיש, אם אדם מצייר מישהו, ויש לו קצת רגישות בלב, איזה צער אדם. אם הוא מרגיש שאני ציירת אותו שלא בצדק. למשל, פגעתי במישהו, אדם מרגיש, פגעתי במישהו שלא בצדק, אדם עם קצת לב, קצת רגישות, יש לו צער מאוד גדול מזה. בפרט אם אתה רואה את האדם השני מצטער. יהודה רואה שהוא גרם את הצער הכי גדול בעולם, למי? לאבא שלו, שזה יעקב אבינו. מישהו יכול להבין איזה משבר יהודה עבר בזה? שהוא ראה, כתוב שבאו לנחם אותו ולא יוכלו לנחם את יעקב אבינו. מרוב הצער שלו לא יוכלו לנחם את יעקב אבינו. לכן, הוא אמר, אם כך, איבדתי את... הכל היה תלוי בי, אני הייתי יכול למנוע מהם את המחירה הזאת, לא מנעתי את המחירה הזאת, נהפוכו, עוד השתתפתי במחירה הזאת, אז אני, השם העיקרי בכל זה, איבדתי את הכל. אם כך, אני עכשיו מתחיל את הכל מההתחלה. אני הולך לעשות אישה, אני מתחיל את ה... למה לעשות אישה? אומר ריבוני פשיסחה, מכיוון שהמצוות פרו ורבו, זה המצווה הראשונה של התורה. הוא אמר, אני מתחיל עכשיו מהמצווה הראשונה של התורה. מעכשיו נולדתי. היה לך כזאת התחזקות? אומר ריבוני פשיסחה, היה ליהודה כזאת התחזקות? אז אתה תביא את המשיח. כשאדם זוכה לעבור משברים וגלים והסתרות פנים כאלה, וכל פעם הוא אומר לקדוש ברוך הוא מחדש, אתה מסתיר את פניך בצורה כזאת, אני אותך לא עוזב. אני מתחיל עכשיו את הכל מההתחלה, אז אומר ריבוני פשיסחה, על ידי זה מולידים את המשיח בעולם. זה נקרא להוליד מה הקדוש ברוך הוא עושה, בורא אורו של משיח. על ידי מי? על ידי יהודה. דווקא על ידי היהודה הוא זכה לעשות את הדבר הזה. אז העבודה הזאת של לקום על הרגליים ולהמשיך לגלות רצונות טובים לפני הקדוש ברוך הוא ולדבר איתו, אז מה זה פועל? דבר ראשון זה עצמו פועל את הפעולה של תיקון הנפש של האדם. כי לא אם הצלחת לעמוד בניסיון או לא הצלחת לעמוד בניסיון. זה אלא האם המשכת להילחם או לא המשכת להילחם. וכל עוד, מה זה המלחמה? דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. אומר, אז דבר ראשון, אדם פועל תיקון הנפש שלו. הדבר השני, אומר רבנו, יש שיחה בשיחות הרן, שיחה ד', רבנו אומר, וכל הבריאה כולה, והכל זה סודות. הוא אומר, וגם עבירות ישראל, זה הלשון של רבנו שם, וגם בעבירות ישראל יש סתרי נסתרות. מישהו שמע פעם כזה דבר? עבירות יש סודות? מה הסודות? אדם עשה עבירה, תעשה תשובה. מה זה סודות? אומר רבנו, ודע שגם בעבירות ישראל יש סתרי נסתרות. ויש עניין שכל העבירות של האדם, הכל יתהפך להיות זכויות. טוב, אנחנו לא מבינים, כי רבנו אמר, זה סודות, אז אנחנו לא מבינים בסודות. אבל רבנו מסיים, כי הוא יודע שאנחנו לא הבנו, אז לכן רבנו מסיים את זה ואומר, והעיקר והכלל שהכל תלוי בו, שלא יתייאש מתפילה וצעקה ובקשה ורחמים מהקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה יהפוך את כל מעשיו, כל עבירותיו, וכל המציאות שלו, יהפוך את הכל לזכות אחת גדולה. זה הנקודה של המלחמה, של המלחמה שלנו פה בעולם הזה. לכן, אם לא היינו יודעים את הדרך הזאת, אם לא היינו יודעים את הדעת הזאת, אז בדור שלנו, באמת אנחנו צריכים להתייאש. במציאות שקורית, היום אדם לא צריך שיהיה לו אינטרנט, שהאינטרנט ייכנס לו לתוך המוח. זה לא צריך אינטרנט, למה? אני לא יודע אם פעם ראיתם,
צילום של הקרינה של העגלים האלקטרומגנטיים שיש באוויר העולם. פעם מישהו הראה לי תמונה. כל החלל שלנו, כל החלל שלנו מלא בקרינה אלקטרומגנטית, בצילומים מיוחדים, יש מצלמות שיכולות לי מצלם את זה, זה נקרא, זה נראה כמו קורי עכביש. כל כדור הארץ עכשיו מוקף בקורי עכביש. אדם לא צריך אינטרנט בשביל להיות באינטרנט. אדם הולך ברחוב, האינטרנט נכנס לו לתוך, הקרינה נכנסת לו לתוך הראש. זה משגע את כל את כל האדם, כל השיגונות והתאוות וכל מה שקורה. היום, אם לא היה לנו את הדעת של רבנו, אם לא היה לנו את העצות האלה, את הדרך הזאת, מה היינו רואים? אין מה לעשות. היינו מתייאשים. אין מציאות. מה אנחנו יכולים לעשות? אדם היה, אם היה אדם היה לו יראת שמיים, היה מתייאש. מישהו אמר לי לפני כמה שבועות, שאם רבנו לא היה מקלט כל זה, זה יש כזה סטיקר, לולי רבנו רחת עלינו. אז הוא הסביר לי את הסטיקר, כי לא הבנתי מה הכוונה של הסטיקר. אז הוא אמר לי פירוש על הסטיקר הזה. הוא אמר לי כך, שאם לא היה את הרבנו ואת הדעת הזאת, העולם היה, עם ישראל היה מתחלק לשלוש קבוצות. אחד מתאבדים, אחד מתאשפזים, והקט השלישית הייתה הולכת למכור סמים בדרום אמריקה. אז היינו בועטים בכל, כי היינו רואים, אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא. בא רבנו ומגלה לנו דעת אחרת לגמרי. הוא מגלה, מה רבנו מתקן בנו? את ההסתכלות שלנו על המציאות. הוא לא מתקן את המציאות, הוא מתקן את הדעת שלנו איך להסתכל על המציאות. אומר רבנו, תיקון הדעת זה תיקון המציאות. אין מציאות לתקן היום. מישהו יכול לתקן את המציאות? זה כל יום, זה כל יום. אפשר, כל אחד שקצת מדבר עם אנשים, היום יש אנשים שכבר מעדיפים להישאר בחדר, לא לדבר עם אף אחד. הם אומרים, אני לא יודע מה הולך לצנוח עליי בשיחה הבאה. אבל אפשר, מי שקצת מעורב עם הציבור, יכול לראות. כל בוקר, בנצח חמה, יורדים פתקאות משמיים. כל אדם, כשהוא קם בבוקר, יורדת לו פתקה משמיים. מה כתוב בפתקה? כל הסדרת בעיות חדשות שהולכת לעבור עליך היום. אדם פתר משהו אתמול, הוא אומר, ברוך השם, הולך לישון קצת ברגיעה. הוא אמר, אומר, זה, מודה אני לפניך שפתרת לי קצת בעיות. הוא קם בבוקר עם 10 בעיות חדשות. זה למה? כי זה עקבת הדמשיכה. זה הבירורים שלפני הגאולה. לכן אומר רבנו, איך מתקנים את המציאות הזאת? אומר רבנו, וזה יסוד מאוד גדול. עיקר התיקון זה, איך אנחנו מסתכלים על הבעיות. לא איך אנחנו פותרים את הבעיות, איך אנחנו מסתכלים. אם האדם יודע להכניס לתמונה את האמונה, את הקדוש ברוך הוא, והוא מבין שלאט לאט מתבונן, שיש פה בירורים, ומה שדיברנו, שהעיקר זה איך להתמודד בצורה נכונה עם הדברים. ודאי שכל אחד צריך לעשות את כל ההשתדלות, להילחם כנגד היצרה. אבל גם שלא הצלחנו, אנחנו לא נבהלים מזה. כי רבנו אמר לנו, גם שאתה לא הצלחת, יש לזה תיקון. דבר עם הקדוש ברוך הוא, ובסופו של דבר הכל יתהפך לטובה. הכל מתהפך לטובה. אז כל זה, הצדיקים עברו את כל הדרך הזאת. יש ספר חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. אומר פרי הארץ, כל צדיק וצדיק שהצדיקים הם המנהיגים האמיתיים של עם ישראל. שלא נחשוב, הממשלה זה לא המנהיגים האמיתיים של עם ישראל. זה אדם שמתבודד ומדבר קצת עם הקדוש ברוך הוא, הוא יותר מנהיג את עם ישראל מאשר ראש הממשלה. וראש הממשלה מקבל משכורת טובה, זהו. זה חוץ מזה, אין עוד הרבה, הוא גם מופיע לפני הטלוויזיה, זה נחמד כזה, נוסע בעולם, יש לו מטוס, בסדר, ברוך השם, יש לו טיולים בעולם. אבל באמת, מי מנהיג את עם ישראל? הגמרא אומרת, מן מלכי, מי מולך? רבנן. התורה, ההתחזקות, התשובה, התפילות, ההתבודדות, זה באמת מה שקובע ומה שקורה בעם ישראל. אז אומר פרי הארץ, וכל צדיק וצדיק, ככל שיותר גדול, כך הוא יותר מנהיג של עם ישראל. וגם יותר נשמות קשורות איתו. ויש צדיקים שקשורות איתם 1,000 נשמות. ויש צדיקים שקשורים איתם 10,000 נשמות. יש צדיקים שכל עם ישראל קשור איתם. כגון משה רבנו. ודאי שמשה רבנו, כל נשמות ישראל קשורות איתו. אומר פרי הארץ, והצדיק שצריך להנהיג את עם ישראל, אומר שם הדבר, הוא כותב את זה בכמה מקומות, בפרט בפרשת מטות מסעי. אומר שם הדבר מאוד חריף, הוא אומר. וכל צדיק שצריך להנהיג את עם ישראל, אומר, כל היצר הרע של כל הנשמות שהוא צריך להנהיג אותם,
וכל הקליפות שיש, שקשורות לדור שהוא מנהיג אותו, הכל עובר במחשבתו של הצדיק הזה. הוא צריך ללחם את כל המלחמות. כל צדיק צריך ללחם את כל המלחמות שעוברות עלינו. מה הכוונה? מה הכוונה להילחם? לפני הרבה שנים, לפני 20 שנה, שאלתי את זה, את אחד הצדיקים שבדור, האדמור מפוריסוב. כי בפרי הארץ כתוב, בלשון הזאת, כתוב, ומשה רבנו היה דדי קדושה. הוא היה המנהיג של עם ישראל. המדרגה הגבוהה זה דדי קדושה. אומר, וכנגדו בתומה היה בלעם, שהוא נקרא דד תומה. אומר פרי הארץ, וכדי שמשה רבנו יוכל להנהיג את עם ישראל ולהגיע למדרגתו, כל מה שבלעם עשה במעשה היה חייב לעבור במחשבתו של משה רבנו. שאלתי את האדמור מפוריסוב לפני 20 שנה, אמרתי לו, מה הכוונה עבר במחשבתו של משה רבנו? אנחנו יודעים מה בלעם עשה במעשה. בלעם היה לו אתון במחשבה, במעשה, לא במחשבה. בלעם עבר, או כתוב, רש"י מביא, הוא בא לאתון. הוא באמת, בלעם עשה עוד הרבה יותר מזה. כל התומעות של כל העולם חייבים לעבור במחשבתו של הצדיק. אבל הצדיק לא נקרא שהוא פוגם בדבר הזה. למה? מדוע? כי המחשבה, ככה הסביר לי אדמור, המחשבה עוברת, הקדוש ברוך הוא מעביר לו, פתאום הוא חושב על אתון. זה דבר נורא. זה ברוך השם שאנחנו לא יכולים אפילו להבין כזה דבר. זה שיש כזה יצרה בעולם, זה סייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא לא הוריד אתונות לדור שלנו. זה ניסיונות עם אתונות לדור שלנו. אומר, אבל פרי הארץ אומר, אבל ממחשבתו של משה רבנו עבר אתון. הכוונה, והוא רחום מכפר עוון. קשה להגיד את זה, אבל זה כתוב בספר פרי הארץ. אז הוא אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, שלא הכוונה שמשה חס ושלום פגם. זה עבר במחשבתו, אבל מה שעבר במחשבתו, זה הקדוש ברוך הוא הביא את זה במחשבתו. מה עשה משה רבנו? משה רבנו היה עשרות שנים רואה צאן יתרו. משה רואה צאן יתרו אחר המדבר. מה זה אחר המדבר? המדבר זה לשון מדבר, אחרי הדיבורים. זה היה, הוא החסיד ברסלב הראשון בעולם, הוא היה הולך ומתבודד כל היום במדבר סיני. שם זה היה, שם הוא היה גר יתרו, אז כל השנים הוא היה מתבודד. מה משה רבנו עשה כל השנים האלה? משה רבנו היה כל מחשבה כזאת, כל התומות הנוראיות שהיה אצל משה, אצל בלעם, עבר במחשבה של משה. משה מכל מחשבה כזאת היה רץ למדבר, מתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, תראה איזה יהודי יש בעולם, אני התמה הכי גדול בעולם. אמר לקדוש ברוך הוא, יש עוד יהודי שחושב על אתון? אני לא מאמין, אין כזה דבר. זה, אני הכי גרוע בעם ישראל. ככה עשרות שנים. הוא היה נלחם עם היצר הכי גדול בעולם, משה. אומר פרי הארץ, אם לא היה נלחם את המלחמה הזאת, לא יכול להיות משה רבנו. אחר כך, אחרי עשרות שנים, שמשה רבנו היה כבר בן 79, ובגיל 79, והוא היה אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, אני בן 79, ובוא תראה איפה אני נמצא. תרחם עליי. אני, אחרי הכל, אני שמע יהודי, תרחם עליי. אחרי 79 שנה, הקדוש ברוך הוא יום אחד, מתגלה למשה רבנו בסנה. הוא אומר לו, משה, לך תיגל את עם ישראל. אומר המדרש, מדייקים את זה, מדרש, זוהר, כל הפירושים. שבוע ימים משה רבנו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. שבוע ימים הוא אומר לו, אני לא מתאים. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, לא מתאים לגאול את עם ישראל. למה אתה לא מתאים לגאול את עם ישראל? אומר משה רבנו, אומר לקדוש ברוך הוא, יש עוד יהודי אחד כמוני בעולם, איך אתה בכלל אומר לי לגאול את עם ישראל? אני צריך מישהו שיגאל אותי. אתה יודע, אני דיברתי לך, אתה יודע שאני לא אשם, אני כל מה שעבר עליי, באתי וסיפרתי לך, אני התבודדתי, אל תבוא אליי בטענות, יש לי יצרה הכי גדול בעולם, איך אני יכול לגאול את עם ישראל? והקדוש ברוך הוא מדבר איתו יפה, אומר לו, משה, בבקשה, לך תגאל את עם ישראל. שבוע ימים היה ביניהם שיחה. בסוף, מה היה הדיבור האחרון שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא? שלח נא ביד תשלח. אומר הרמב"ן, מה זה שלח נא ביד תשלח? אומר, כל מי שתשלח בעולם יותר טוב ממני. ככה הרמב"ן מסביר את השלח נא ביד תשלח. אתה יודע, יש שם איזה יהודי שמסתובב באלכסנדריה, בקהיר, עובד עבודה זרה, מסתובב ברחובות, כולו, אתה יודע, קצת מעשן, קצת עובד עבודה זרה, ואת האבות של העולם הזה, תבחר אותו להיות הגואל של עם ישראל, הוא יותר טוב ממני. מיד אחרי זה כתוב, ואיחר אף השם במשה, ואמר לו, עכשיו תלך לגאול את עם ישראל. עד עכשיו ביקשתי ממך יפה, עכשיו אני מצווה עליך, לך תגאל את עם ישראל. זהו, אין ויכוחים יותר. שבוע ימים הייתה שיחה יפה בינינו, ביקשתי ממך בדרך ארץ, לא שמעת? עכשיו אני מצווה עליך. אחרי שמשה רבנו אמר לו,
הקדוש ברוך הוא, שלח נביא, תשלח. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עד עכשיו ביקשתי יפה. עכשיו אני אומר לך, אני מצווה עליך, לך תגאל את עם ישראל. אומר הרמב"ן, למה עכשיו הוא אומר, למה הוא לא ציווה אליו לפני 3 ימים? שבוע. הקדוש ברוך הוא חיכה שמשה רבנו יגיד לו, מחילה, זה טעות. אני הרי האדם הכי גרוע בעולם. אם, לא משנה את מי תבחר להיות הגואל של עם ישראל, הוא יותר טוב ממני. הקדוש ברוך הוא חיכה לדיבור הזה. כל השבוע הוא רק חיכה שמשה יגיד לו, אני הכי גרוע בעולם. משה, אתה הכי גרוע בעולם? עכשיו לך תגאל את עם ישראל. כי הגואל של עם ישראל, המשיח צריך לראות שהוא הכי גרוע בעולם. אם אתה יודע שאתה הכי גרוע בעולם, אתה יכול להיות משיח. בזה נראה את העיוות של ה... טוב, זה ברור, אבל זה עיוות של ההנהגה. היום כל אחד שרץ להיות ראש עיר, מי השני רץ להיות ראש עיר או חבר כנסת, הוא כבר מתחיל לרמוז לנו, אני הגואל של עם ישראל. אשרי הדור שיבחר בי. ברגע שהוא מתחיל לרוץ כבר לממשלה, להיות ראש ממשלה, עכשיו בהתחלה זה היה בדרך רמז, כי עוד לא היה לנו כלים לקבל את האור שלו. עכשיו שהוא הולך להיות ראש ממשלה, הוא מכריז בראש גליל, אומר, אני מודה לכם, לא בשבילי אני רוצה להיות ראש ממשלה, אני רוצה בשבילכם, רוצה לגאול אתכם. זה אלמא דשיקרא. זה העיוות הכי גדול. אם אנחנו רוצים לדעת, אנחנו לא יודעים מי המשיח, אבל אם מישהו רוצה לחפש את המשיח, שלא לחפש את הבן אדם הכי מבוזה בעיני עצמו. זה שיגיד לכם בוודאות, אני לא יכול להיות לא רב ולא אדמור, ועל משיח הוא יתבייש בכלל לדבר בכלל, הוא יהיה הכי הכי בזוי בעיני עצמו. אז הוא יהיה הגואל של עם ישראל. ככה זה היה עם משה רבנו. זה הפרשה שכתוב בפרשה. מדוע? כי איפה המשיח נמצא עכשיו? איפה הוא נמצא עכשיו? טוב, אנחנו לא יודעים איפה הוא נמצא. תכף נסביר גם למה לא. כתוב בגמרא שרבי יהושע בן לוי שאל את אליהו הנביא פעם, הוא אמר לה, אליהו הנביא, יש לי שאלה לשאול את המשיח. אתה יודע, אתה יכול להפנות אותי אליו? הוא אמר לו, משיח נמצא בפתחה של רומי. אז הוא אמר לו, בסדר, פתחה של רומי. יש הרבה פתחים לרומי, וגם איך אני יודע למצוא אותו? יש שם הרבה אנשים, זה עיר גלולה. הוא אמר לו, הוא בין המצוראים. הוא אחד מהמצוראים שם. אמר לו, טוב, גם הרבה מצוראים יש שם. איך אני יודע מי זה מהמצוראים? אז אמר לו, אני אתן לך סימן. כשהמצוראים הם מלאים תחבושות, כי זה הרבה פצעים על הגוף. אז כשמחליפים את התחבושות, המצורה, הוא מוריד את כל התחבושות, ואחר כך שם תחבושות חדשים. כל יום הם מחליפים את כל התחבושות. אמר, זה דרכם של המצוראים. אבל המשיח, הוא עושה את זה בדרך אחרת. איך? אומר לו, הוא מוריד תחבושת אחת, ושם חדשה. מוריד תחבושת ושם חדשה. לא כמו שאר המצוראים שמחליפים את כל מורידים את כל התחבושות ושמים חדשים. שאל אותו רבי יהושע בן לוי, למה הוא עושה את זה כך? אז הוא אמר שהמשיח כל רגע מחכה שהקדוש ברוך הוא יקרא לו לגאול את עם ישראל. אז אם הוא יוריד את כל התחבושות, ייקח לו הרבה זמן עד שהוא יצטרך לחבוש את כולו. זה 15 דקות. תחבושת זה 2 דקות. להחליף את כל התחבושות זה 20 דקות. הוא לא רוצה לעכב את הגאולה ב-20 דקות, לכן הוא מחליף תחבושת, מיד שם חדשה במקומה. דבר נורא, המשיח מחכה ככה עם תחבושות, מצורה, מחכה ככה לגאול את עם ישראל. אז הלך לשם רבי יהושע בן לוי, הלך לשם וזיהה אותו. זיהה אותו, אמר לו, כבודו, הוא מדבר עם אחד המצוראים בפתחה של רומי. אמר לו, כבודו, מתי בא לגאול את עם ישראל? אמר לו, היום. אמר לו, היום אני בא. אמר לו, מתי מר בא? אמר לו, היום. טוב, רבי יהושע בן לוי שמח, הלך, התפלל כל היום, התבודד, כמו שהיה בי' בטבת, הרבה ציפו, שיבוא משיח צדקנו. עבר היום, הוא לא בא, הוא לא גאל את עם ישראל. פגש למחרת, רבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא. אמר לו, סליחה שאני שואל כזאת שאלה, אבל המשיח שקרן? אמר לו, למה הוא שקרן? אמר לי שהיום הוא יבוא, זה אתמול היה, והוא לא בא. אז זה שקר. אמר לו, לא, אתה לא הבנת מה הוא אמר לך. אמר לך, היום, אם בקולו תשמעו. הוא מחכה שנחזור בתשובה, המשיח. זה הכוונה, היום אני אבוא. באותו יום שנשמע בכל השם, באותו רגע, המשיח יגיע. אז זה המעשה. אומר הזוהר הקדוש אומר, מה זה מצוראים? מה זה פתחה של רומי ומה זה מצוראים? אומר, מצוראים זה פגם הברית. זה התאוות של העולם הזה. אומר הזוהר הקדוש, משיח יושב עם כל פגם הברית. איפה זה פתחה של רומי? היום יש הרבה פתחים, לכל עיר גדולה יש הרבה פתחים. זה יש במנהטן פתחה של רומי, יש
בברזיל יש פתחה של רומי, בהודו יש פתחה של רומי. המשיח צריך לעבור, כמו שאמרנו על משה רבנו, אבל צריך לעבור את כל הדור הזה, את כל תחלוי הדור הזה. מישהו שאל אותי, מה, הוא צריך להיות עכשיו במנהטן או באחד המקומות האלה? לא זה הכוונה. לפעמים מה שכתוב יושב בפתחה של רומי, יכול להיות שהוא יושב בבית. אולי הוא גר בירושלים, אולי בחולון, לא משנה. אבל הוא נמצא בפתחה של רומי. מדוע? כי פתחה של רומי נמצא בתוך המחשבה שלו. לא צריך להיות בפועל בפתחה של רומי. מספיק שפתחה של רומי עובר בתוך המחשבה שלו. אז זה הצדיק. אבל בד בבד צריך לדעת. זה אומר פרי הארץ, אבל אתה צריך לדעת. בד בבד, לא משה רבנו ולא המשיח, ולא שוב צדיק לו פגם כחוט השערה. כל זה עבר במחשבתו. מה הם עשו מזה? הם העלו את כל זה בצעקות לקדוש ברוך הוא. זה מה שרבנו אומר בשיחה ד'. אז להעלות את הכל בתפילה, בבקשה, בצעקה לקדוש ברוך הוא. ואז שהצדיקים האלה עוברים את כל זה, מה הם מקבלים מזה? אומר פרי הארץ דבר נפלא מאוד. אומר יסוד מאוד גדול. אומר דבר ראשון מה שהוא מקבל מזה, הוא מקבל את הלב שבור הכי גדול בעולם. משה רבנו אומר, איזה בן אדם בעולם יש לו יצר רע על הטון? אני, יש לי כזה דבר. זה עבר במחשבתו כחוטה, במהירות. אבל משה רבנו קיבל מזה לב נשבר. דבר שני, אומר פרי הארץ, שהצדיק הזה, שעובר כאלה מעברים, מה הוא רואה? אומר ככה, בלשון הזאת הוא אומר, הוא מתברר לו באמיתות הלב, שהוא לא טוב יותר מהיהודי הכי גרוע בעולם. הוא יודע שאין הבדל בינו לבין כל יהודי בעולם. הפוך. אם יש מישהו יותר טוב, הוא שהוא יותר טוב ממני. אבל ברור לו באמיתות הלב, זה הלשון של פרי הארץ. מתברר לו באמיתות הלב שהוא לא יותר טוב משום יהודי. ברגע שמתברר לו את זה באמיתות הלב, אומר פרי הארץ, אז הקדוש ברוך הוא אומר לצדיק הזה, בוא להר סיני לקבל את התורה, בוא תעלה לשמיים, יש לי תורה לתת לעם ישראל, אני רוצה דרכך לתת. אומר פרי הארץ, לצדיק יש תמיהה עצומה. מה, איך הקדוש ברוך הוא נותן על ידי תורה? יש ברחוב, יש לי שכן. הוא שותה פחות בירות ממני, למה לא לוקחים אותו? הוא פחות מבולבל ממני. אומר פרי הארץ, והצדיק לא יודע למה הקדוש ברוך הוא בחר בו. זה קושייה שיש לו כל ימי חייו. הוא באמת לא יודע את הדבר הזה, אבל בשעה שהוא עולה, בעלייה הרוחנית, אומר פרי הארץ, על ידי זה הוא מעלה את כל עם ישראל איתו. למה הוא מעלה את כל עם ישראל איתו? כי הוא יודע שהוא לא יותר טוב משום יהודי, אפילו לא כחוט השערה. ברגע שהוא יודע שהוא לא יותר טוב משום יהודי, כחוט השערה, אומר, הוא, הצדיק, ועם ישראל, זה הכל אחד. זה האחדות. זה האחדות האמיתית של עם ישראל, ואז הוא מעלה את כל נשמות ישראל יחד איתו. והוא יכול לגאול את כל העולם. כתוב בגמרא, במסכת יומא, אמר רבי מאיר, אפילו יחיד עושה תשובה, מוכלים לו ולכל העולם כולו. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, שואל שאלה. הוא אומר, שתי שאלות יש לו על הגמרא הזאת. הוא אומר, דבר אחד, אני לא מבין. יש איזה צדיק אחד שעושה תשובה גדולה. נניח הוא גר בחולון, גר בירושלים, לא משנה. הוא עושה תשובה. כנראה שהתשובה שלו מאוד מאוד גדולה. איך סולחים ומוחלים עכשיו לאיזה יהודי שיושב עכשיו בלוס אנג'לס, באיזה פאב בלוס אנג'לס, כתוב מוחלים לו ולכל העולם. אז מוחלים גם ליהודי הזה בלוס אנג'לס. שואל רבי צדוק, איך זה פועל שמוכלים לכל העולם כולו? למה שימחלו לכל העולם? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה אומר, רבי צדוק, אומר היחיד הזה חשוד בעיניי. בכמה מקומות בגמרא חוזר המושג הזה היחיד. לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. היחיד חוזר בתשובה מוכלים לו ולכל העולם. אומר רבי צדוק, מי זה היחיד הזה? אומר היחיד זה משיח בן דוד. למה נקרא יחיד? כי הוא זכה למדרגת היחידה. זה המדרגה הרוחנית הכי גבוהה שאדם יכול לזכות בעולם הזה. הוא אומר, מה הכוונה שהיחיד עושה תשובה, מוכלים לו לכל העולם? הוא אומר, מרוב הענווה והשפלות שלו, מרוב הלב השבור שיש לו, הקשר שהוא מרגיש עם כל נשמות ישראל, הוא מאיר לכל הנשמות. יש כזאת, כזה ענווה ושפלות, כזה לב שבור יש, שמכוח הלב השבור הזה של המשיח, כל נשמות ישראל יקבלו הרהורי תשובה ומיד יחזרו בתשובה. הוא אומר, זה יהיה סוד הגאולה. הוא אומר, דרך הגאולה תהיה, שיהיה את הצדיק הזה, זה המשיח בן דוד בעצמו, שכזה שפלות וענווה, הוא אומר, אני הכי גרוע בעולם, הוא רק בוכה לקדוש ברוך הוא,
תיגל אותי, תראה, אני בכל אופן, אחרי הכל, עם כל הקלקול שלי, אני עדיין יהודי, תמחול לי, אומר, יהיה לו כזה לב שבור, כזה ענווה, שזה יאיר לכל נשמות ישראל, וזה הכוונה מוכלים לו ולכל העולם. כי כולם יקבלו עירור תשובה, ובזה הוא יביא את הגאולה, משיח צדקנו. אז זה מה שרבנו אומר, זה המועט המחזיק את המרובה. שככל שאדם, שהצדיקים זוכים יותר לזכך את עצמם, על ידי זה, הם בכל מחשבה, בכל דיבור, בכל תפילה, בכל מעשה שלהם, פועלים על כל הנשמות. ויש צדיקים כאלה שפועלים על כל הנשמות עד סוף כל הדורות. אבנו, למדנו במעשה הקודם, מהקפצן הרביעי, אז שם הקפצן הרביעי אומר, אני משליך קולות. מה זה משליך קולות? הוא אומר, אני יכול להשמיע קולות, והקולות ישמעו במקום אחר ובזמן אחר. ואתם לא תראים ממני שום דבר. הוא היה עם קבוצת אנשים. ואז הוא התחיל להשמיע להם קולות. אז פתאום הם שמעו קולות, אבל הם לא ראו אותו עושה שום דבר. ואז הבינו שהוא יכול להשליך קולות. זה הצדיק, המעט המחזיק את המרובה, הוא משליך קולות. מה הכוונה משליך קולות? מכיוון שיש לו כזאת אהבת ישראל, וכזאת ענווה, אז כל התפילות שלו, כל ההתעוררות שלו זה להודיע לכל נשמות ישראל, עד ביאת משיח צדקנו, יש את השם בעולם. תתעוררו. וזה רבנו אמר שהבטלר משליך קולות זה רבנו בעצמו, שהוא אמר ביני ובין משיח אין חילוק, והוא כבר השליך קולות לכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. כל נשמה יהודית בדור הזה קיבלה את הקולות, קיבלה את הקולות של הצדיק. לכן אנחנו רואים שההתקרבות של ברוך השם בדורות האלה, אנחנו רואים את ההתקרבות לרבנו, צריך לדעת, ההתקרבות זה לא בא מאיתנו, זה פשוט אור שיורד לעולם. זה האור של הצדיק, הקדוש ברוך הוא מגלה את האור של הצדיק בעולם, ופתאום עוד 10,000, עוד 20,000 איש מגיעים לאומן, וכל השנה עכשיו נוסעים, כל זה מאיפה זה בא? זה הקולות שהצדיק משמיע לנו. זה המועט המחזיק את המרובה, שהוא נמצא, הוא היה חי בבית קטן, בברסלב, אחר כך 5 חודשים באומן, הכל היה בבית קטן, אף אחד לא ראה. לא, מי? רבי נתן הכיר את גדולת רבנו, אף אחד לא ידע שום דבר. אז הוא עמד שם וכל תפילה שלו, זה היה השלחת קולות לכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. זה כל התשובה שלנו, כל הכוח שלנו עכשיו, זה רק מהסוד הזה של השלחת קולות, שהצדיק השליך קולות לכל נשמות ישראל. נגיד, זה נקודה של בכל זה, היום ברוך השם אנחנו רואים בכל מקום, נפתחים בית רבנו, כוללים של רבנו, אנשים מדברים, צריך לדעת, רבי נתן כבר אמר, גילה לנו, רבנו, רבי נתן, הכל זה הסתרה, העולם הזה זה הסתרה, נפתח בית של רבנו, בדרך כלל בית של רבנו, בית רבנו, כולל של רבנו, נפתח על ידי בין 5 עד 8 פצועים, זה בדרך כלל, זה אנשים שלא, אף אחד לא רצה לקבל אותם, אז אמרו, טוב, בוא נפתח בית לפצועי הנחל, לאנשים שאין להם מקום, בשום מקום אחר, אז הם פותחים בית רבנו. אז הם מתחילים לדבר, דיבורים, מחזקים אחד את השני, וכן הלאה. אז אחר כך באים עוד שניים שזרקו אותם מאיפה שהם היו, ואחר כך עוד אחד שלא מוצא את המקום שלו בשום מקום. אז רב לוי יצחק בנדר, היה אז כאן חסידי ברסלב בדור הקודם, 40 שנה הוא העביר שיעור בירושלים, בשול, בבית כנסת בירושלים, 40 שנה. אז סיפר לי ידיד שהיה משתתף הרבה בשיעור שלו, אומר, כמה אנשים היו בשיעור שלו? אומר, בין 8 ל-14, שיעור גדול היה 14, שיעור רגיל היה 8 אנשים. הבעיה הייתה שמתוך החצי היו אנשים שקיבלו חופשה מגבעת שאול. ככה זה היה חלוקה, גבעת שאול. אנשים שקיבלו חופשה מקומות של בריאות הנפש, אז חופשה, מה עושים בחופשה? מי, לאיזה בית כנסת? מי רוצה אותנו? יש מקום שמקבלים את המשוגעים. אז זה בית רבנו, זה הכולל של רבנו. זה לקנוס את כל הנשמות, הפצועות, שעובר עליהם מה שעובר עליהם, מתכנסים, מתחילים לחזק אחד את השני. אחר כך עוד 2, אחר כך עוד 2, לאט לאט. עכשיו מה קורה? ברוך השם, בכל מקום, כמו פטריות אחרי הגשם, כוללים, בית רבנו, מתקפצים ביחד. שמעתי לפני בערך 10 שנים באומן, בראש השנה, היה שיחה של הרב ברלנד שליטה, הוא אמר ככה, הוא אמר בלשון הזאת, אמר רבנו זה הגנרטור של כל הבריאה.
כל מי שהיה אצל רבנו התחבר לגנרטור של הבריאה. איפה שהוא נמצא, הוא מתחיל להיות הגנרטור של כל האזור שלו. צריך לדעת, המקומות האלה, שהרבה מסתפקים אם להגדיר את זה כבית כנסת, בית רבנו, או בית לבריאות הנפש, הרב אמר, זה האור וזה הכוח של כל הבריאה כולה. צריך לדעת, זה ההסתרה של העולם הזה. ההסתרה הזאת היא, שנראה, שמדובר פה בדיבורים האלה, ההתחזקות הזאת, החברים ביחד הולכים להתבודדות, מדברים ביחד את הדיבורים של רבנו, צריך לדעת, זה מחזיק את כל העולם, את כל הבריאה, וזה מביא את הגאולה. מה זה גאולה? זה גאולה שאנחנו הולכים בדרך של רבנו. יש חופה, יש בית, לא סתם ככה עכשיו קוראים לזה בית רבנו, יש את הבית של הצדיק. אנחנו לאט לאט מתחילים להתכנס. האדם בנפש, בדעת, בעצות, מתחיל לקנוס לתוך הבית של רבנו, זה בעצמו הגאולה. זה מדוע? כי רואים, ברוך השם, רואים, זה כנגד היצר הכי גדול, כנגד ההסתרות הכי גדולות, כנגד הקליפות הכי גדולות שיש בעולם, ככל שאדם נכנס איתו לבית של רבנו, מקבל את הכלים, מקבל חרבות להילחם את כל המלחמה, את כל המלחמה הרוחנית. לכן, צריך לדעת, העבודה שלנו, שכל הגאולה, הכל תלוי בזה, זה להעיר, שנזכה כולנו, כל אדם צריך להתפלל לזה, והשחרית מנחה ערבית, שנזכה שהאור של הצדיק יאיר בנו, ונזכה להעיר את זה לאחרים. היום אנשים שעוסקים בעזרה נפשית, בתקופה האחרונה הרבה סיפרו לי את זה. אומרים, אם בלי הצדיק אנחנו לא יכולים לעזור לאף אחד. זה, היום ללכת לבן אדם שמטפל, אם לא יסוד הטיפול שלו זה באמונה, זה צריך לדעת. אז הוא מוליך אותך עכשיו בעולם התוהו. סתם, זה עולם הדמיונות. הוא מוליך אותך בעולם הדמיונות שלו. פעם זה היה עוד קצת בהסתרה, היום זה כבר בהתגליה הדבר הזה. לכן, כל מה שאנחנו צריכים ויכולים להתפלל, להאיר את האור של רבנו בעולם, אז כמה זה זכות גדולה. כי זה ממש המשיח, המשיח מחכה. תקרבו עוד אחד. תקרבו עוד אחד לאמונה, להתבודדות, לרצונות. אז אני בא. המשיח לא צריך צדיקים כדי לגאול את עם ישראל, הוא צריך אנשים שרוצים שתהיה גאולה. כתוב, הייתי השבוע, מישהו הראה לי, ואחד הגדולי התלמידי רבנו ארי, הוא כותב שלא צריך שאדם יהיה צדיק בשביל שלזכות לגאולה. הוא צריך שאדם ירצה את הגאולה, ירצה את הקדוש ברוך הוא. זה, כל זה מה שהמשיח לא צריך יותר מזה. אחר כך הוא כבר יעזור לנו לחזור בתשובה שלמה, לתקן כל מה שאנחנו צריכים. לכן, להאיר את האור של רבנו, דבר מאוד מאוד גדול. אחד הדרכים, זה כל אחד מה שיכול לעזור בהפצה. צריך לדעת, היום שלוקחים דיסקים ומפיצים, ספרים ודיסקים, זה ממש להשתתף בכוחות של רבנו. ברוך השם מה שאנחנו מקבלים. הדבר מאוד מאוד גדול שאנחנו זוכים להעיר את זה לאחרים. להעיר את זה לעוד ועוד אנשים. היום צריך לדעת כל העולם, זה רק, עוד יש עוד כמה שבגלל שהם לקחו איזה כדור אז הם עוד לא רואים את זה. אבל חוץ מזה כמעט כולם מרגישים, אין להם תקווה, אין להם דרך, אין להם משהו בכלל יציב. זה היום דיבר איתי מישהו מאוד מאוד בכיר במדינה, אני ממש ניבלתי, אני אמרתי, אם זה הבחירים שלנו, השם ירחם עלינו. ואז פה ראיתי, זה בן אדם, הוא אמר לי, הוא שאל אותי, אם אני יודע איזה תרופות הרגעה לקחת, קלונקס, טיפרלס, זה אמרתי, לא רציתי להגיד לו את זה בפנים, אמרתי לו, הראית לי עכשיו באמת במי אנחנו תלויים. עם בן אדם כזה, וזה תפקיד מאוד מאוד לא פשוט, התפקיד שלו. הוא רוצה, עכשיו זה השאלה שלו, הוא בא להתייעץ עם איזה כדורים לקחת. זה המצב. מדוע? הכל הנפש, הכל, ככל שמתקרב את הגאולה, הכל הולך ומתמוטט. הכל הולך ונשבר. בתוך זה, בתוך כל המהלך הזה, כל דיבור, כל שיחה של רבנו, זה ממש ישועה וגאולה לבן אדם. פתאום האדם מקבל הסתכלות אחרת לגמרי, באותו רגע הוא ניצל. לכן, רבנו ומשיח צדקנו, ומעל הכל, הקדוש ברוך הוא, רוצים שנעיר את האור הזה לכל הנשמות. אם נזכה לעסוק בהפצה, וכמה שיותר לדבר אחד עם השני, מהדיבורים של הצדיק, אל תפרדו מלדבר עם אף אחד. עוד מעט אתם תראו שיהיה זה כולל של רבנו בכנסת.
זה ברור שיש שם הכל של רבנו. ואנחנו נרצה להקיד להם שיעורים בגמרא, אתם יודעים מה הם יגידו? לא, לא, לא לומדים גמרא, רק ליקוטי מוהר"ן וליקוטי הלכות. אין לנו מוכן לגמרא, אנחנו חייבים התחזקות. חברי כנסת הראשונים שצריכים התחזקות. עוד מעט הם יצעקו, יצעקו צעקות. איפה רבנו? איפה רבנו? היה אפיקורס באומן, לפני שהוא נפטר. על מה הוא אמר? הרבה, הרבה, איפה הרבה? הוא צעק. זה הנשמה שלנו רוצה לקבל, כי זה הצדיק מחבר אותנו. הצדיק מביא אותנו, כמו ששמעתי, אשתי הרבנית אמרה לי, כתוב, הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אז היא אמרה, הרוח של הצדיק מרחפת על כל התוהו ובוהו שאנחנו עוברים. אם אנחנו לא מתקשרים איתו, אנחנו בתוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אם אנחנו זוכים להתקשר עם הצדיק, ממשיכים רוח אלוהים לתוך התוהו ובוהו שלנו, לתוך החושך שלנו. אז זה אמת לאמיתה. זה נקודה שזה אמת לאמיתה, וצריך להאיר את זה. לכן כל מי שיכול לעזור בזה, בהפצה, בכל דיבורים, לחזק אחד את השני, ונסיים בזה, מה אמר רבי נתן? גדולתנו ותפארתנו יגלה משיח צדקנו. בוא תשאיר לנו.